וואו, איזה אובייקט. אני לא יודעת עוד איך לעשות את זה, אבל יש לו פעמון. אז הוא הולך לשם, חוץ מזה יש עוד איזה 150 פחיות. הריבועים האלה לא סתם נעשו 50 על 50 רובם. כדי לעבוד על הקצוות. זה כדי לעבוד על הקצוות וכדי להציב הרבה דברים, יותר משניים. אני אעשה כאן שני וילונות שחורים וייכנסו, ורק תהיה את ההקרנה דרך הבגד. זה הפאנץ', אני חושבת, הסיום של המהלך. אנחנו הולכות לעזור לאתי לבנות את התערוכה שלה פה ב-CCA, ביום-יומיים הראשונים של בניית תערוכה. אני חושבת שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה לשלב סטודנטים בתהליכים האלה של מאחורי הקלעים. אם היה לי את זה בדור שלי, בהתחנכות שאני עברתי, לי זה היה מאוד מאוד עוזר. איזושהי תחושת מימוש. נשים את זה פה רגע. זה הסבתא שלי. היה להם בבית הישראלי חדר שמזכיר את הזהות. זה שיריות של רישומים ישנים וכל מיני, זה הולך לגדול עוד. הבאתי כמה שיותר מוכן, אני בדרך כלל מגיעה 80% מוכן לחלל. היי, שלום. אתה אדיר. תודה רבה שבאתם לעזור לי. אני חשבתי על כזה רעיון. מצאתי איזו שיטה די מעניינת, שבה אני בעצם, אני כמו במאית, נותנת תפקידים, נותנת לכם להתבטא לפי משימות. כל אחד מקבל משימה מסוימת, ועושה את מה שהוא חושב או מפרש. בעצם קיבלנו מין מענק תמיכה שיסדו זוג, איריס ריבקין בן צור ואירן בן צור. הם זיהו צורך להנגיש אומנות עכשווית לסטודנטים שיקחו חלק פעיל בהקמת הארוחה וילמדו מאומנים. זה באמת נותן לי קודם כל התנסות מעשית במה שלמדתי בתואר שלי. אני בתור בוגר חטפתי את זה בשתי ידיים. אני חושב שאם הייתי סטודנט, אז זה חד משמעית היה מתנה עבורי. קראנו לעבודה ממואר, זה בצרפתית סוג של כתיבת זיכרונות, כתיבת ממואר כאובייקט, ובכלל המילה ממואר זה זיכרון. התעסקתי הרבה בתרבות של ההגירה, זה לא רק ההגירה, זה גם... כי אני עצמי לא הגרתי משום מקום ולשום מקום, ואני בעצם מדמיינת כל הזמן. השלב הראשון הוא סימון בחלל, והוא ממש קוריאוגרפיה, הוא כמעט כמו מחול. אנחנו נזיז דברים, נסמן המון סימונים, נעשה דברים לא מקובעים, ואנחנו נחליט בסוף מה יישאר ומה לא עם תמר. תשחקו איתם, בואו נשחק עם הגבעים קצת, נראה מה הגבעים עושים. אני חושב שזה מאוד חשוב שסטודנט, סטודנטית יוצא לכזה דבר, מכיוון שיש איזשהו פער שצריך לגשר עליו, זה דברים שלא מלמדים. במשך כל הלימודים אנחנו בסוג של חממה, אנחנו לא באמת מודעים למה שקורה בעולם בחוץ, וחלק מהשוק הזה של אחרי הלימודים זה להבין שיש הרבה הרבה דברים שלא לימדו אותנו, ולא, כי אין איך ללמד את זה. זה נטו מעשייה ומלהיות בחלל ובמקומות האלה, ולראות איך זה עובד מבפנים. זה לא טכני, זה אימפרוביזציה שלכם, ואני אחשוב מה מזה נשאר. אני צריכה את ההסכמה שלכם שזה גם משתנה. זה נראה לכם ככה לעבוד, וזו פעולה משותפת, וכמובן הם יקבלו קרדיט. הסירקולציה פה הייתה של שותפות. אני חושבת שהיא לא סתם באה ונותנת לנו הוראות, אלא היא ממש כזה מחפשת גם את הדעה שלנו. היא תגיע לתוצאה הסופית, אבל היא כן נותנת לנו להתפתח, וגם לראות את הנקודת מבט שלנו, את המחשבה שלנו. אנחנו לא רק אסיסטנטים, אנחנו ממש חלק מהתהליך הזה. אבל הצופה בסופו של דבר זה יהיה אינטראקטיבי או שכאילו מזמינה לא, את הצופה? לא, זהו, שאלה נהדרת. המטרה שלי לא הייתה אינטראקטיבית. אנחנו אמורים לרצף פה את התקרה של הסטודיו הזה בפחיות, ואחר כך להוריד מזה את השנדלייר במקום מסוים. פה יש חורים, אפשר להתחיל להשחיל. אני מלפפת, אבל אני משתדלת שזה יהיה מתוח כמה שאני יכולה. ועכשיו תוסיפי לי עוד שניים, ואז אני מתחילה אולי לסבך אותם קצת, אחד בשני, עד שאני מקבלת מין צרורות כאלה. אתי, משהו כזה? כן, בדיוק. אני רק נותנת לכם דוגמה, השק הזה של הפוחים האלה זה 200 שקלים. רק האסיסטנט זה 1,000 שקל ליום עבודה כמעט, רק ורק, אבל זה גם שאלה שצריך להתמודד איתה. בסופו של דבר, האוצרות, האומן, האוצר, הצלם, הם ראו את כל המערכת, אפילו איש הבנייה, הכלייה.
אוי, זה יופי. זה הרבה יותר טוב. איך זה ממש מעסיק אותם כאילו זה שלהם, זה היה נורא נורא מרגש לראות את זה. הכל זה בעצם החווה לקולנוע הביתי של סבא שלי, הסינמה פרדיסו שהיה. אז רציתי תעלומת אור שאני זוכרת מהלילה שהיום מקרינים את הסרט. אני מצפה שזה זה איזושהי התרחשות קולנועית תקרה כאן. כן. משם עד לפה זה קצת קשה, אבל מפה עד לכאן זה... זה יהיה יותר טוב? כן. אני רוצה להקרין דרך החור בגלביה. בגד הוא הופך להיות קאמרה אובסקורה, מצלמה עם חור ב... בלב. החור בלב מקרין את האור. אני הרגשתי אותה בצ'קרה פה, אני לא יודעת... כאילו כמו אינלייטד כזה, שמשהו... אני מאוד כזה של... את פה מרגישה אותה? כן, כי אני כאילו, אני מהבטן. הסינמה פרדיסו הזה הוא השראה לכל המיצבים שלי בעצם. מאוד מעניין גם את הסוד שהיא גילתה, שכאילו הכל צומח מהקולנוע הקטן שסבא שלה עשה, והכל מחווה לסבא שלה. זה גם מדהים בעיניי, כזה לחשוב על תערוכה שלמה, שהיא מתחילה, מתפתחת ונסגרת, מזיכרון מאוד רחוק. ממש היה נורא מעניין, איך דיברנו על החלל, על איך המעבר מהחלל לאובייקט, למטה, עם השנדליר. איך אני רציתי בהתחלה אינסטליישן, לאט לאט זה הפך לאובייקט שצריך לגבש אותו, והם היו במודעות מטורפת, והם באו עם אנרגיה, כמות החומר לא הספיק על האנרגיה שלהם. אני חושבת שמענק להתחנכות בחללי התצוגה, בתערוכות, בעזרה לאומנים לבנות תערוכות, זה בדבר מדהים בעיניי. מה שלימד אותי המון זה גם באתי עצמה, באומנית שהיא. האפשרות להיות חלק מזה ולגעת פתאום בדברים האלה שבדרך כלל אסור לגעת בהם ולהניח ולסדר. ממש שמחה על ההזדמנות הזאת. גם להכיר את האמנית, גם להכיר את, את האוצרת. זה מאוד חשוב. עכשיו אפשר כזה להתחיל להבין. הייתה תשוקה מטורפת, זה מדהים. אני לא חשבתי שזה יהיה כזה אושר. באמת, תודה רבה.